לכולם, כאן אושר כהן, וכן, כפי שאתם רואים על המסך, יש פה משחק פאקינג חדש. אז כן, אני משחק אספלט 8. סדרה חדשה, חוץ ממיינקראפט. מיינקראפט לא בתכנון שלי היום, כאילו, לא. אז כן, אני אעלה מיינקראפט. יש לי הרבה דברים לעלות, סליחה שלא העליתי הרבה זמן. אז כן, בואו נתחיל. והנה, אני אעלה פיינל פרדי. כן. אז בואו נתחיל. אז כן, יש לי פרק של אספלט 8 שלא הצלחתי לעלות. איזה מפגר אני. אז כן, אני פשוט קניתי את המכונית הזאת, בזמן שכל המחשב קרס לי. אז טוב, בואו נעשה עם המכונית הזאת מרות. אז כן, למי שיש ווינדוס 10, אני ממליץ מאוד על המשחק הזה. זה משחק שקונים אותו, לא קונים אותו, שפשוט מורידים אותו מאקסבוקס. אם יש לכם ווינדוס 10 תלחצו פה, ואז זה יביא לכם אקסבוקס. אז כן, בואו נתחיל. שיט, תמות! מי שרוצה להילחם במולטיפלייר אז לא מומלץ לא להילחם איתי, כי זה מה שקורה. מקום ראשון. אופלה, it's me. אם אני לא מדבר הרבה אז סליחה, זה פשוט משחק שצריך להתרכז בו הרבה. אני רגיל למיינקראפט הזה, אני משחק עם אנגלית. שיט, מה זה, אני לא שומע פאקינג כלום. את עצמי אני לא שומע. תכף אני ארוס את הסאונד. ובינתיים אני אדבר חזק למיקרופון ככה. טוב, אני לבינתיים עכשיו לשחק בסינגל פלייר. טוב, שנייה רגע, אני הורס את הסאונד. אוקיי, בוא נתראה. או יופי, יותר טוב. אז כן, כפי שאתם רואים אני טיפה מרגיש טוב יותר. מלא. טוב, אז כן, יום שבת ושנה חדשה שהתחילה אתמול ולא עשיתי על זה פרק. וכן, שתי מכוניות הרגע נדפקו במשאית. אז כן, נפתחה שנה חדשה וזה יהיה ספיישל. אז כן, זה ספיישל של שנה חדשה. טוב, אנחנו בלאב שני. בואו נדבר טיפה על המשחק. פאק! מה זה היה? פשוט נסעתי על הצד, אני מקום רביעי. עומד להיות חמישי. מה זה היה? ואם אני לא אעלה סרטונים מיום חמישי עד יום שבת, אז לא, ביום שבת אני אוכל לעלות, ומיום רביעי בערב אני לא אוכל לעלות סרטונים עד ליום שישי בערב, סוג של, כן, כי אני הולך לאילת. כן, תאכלו לי מזל טוב! סתם לא. אוקיי, אז אני הולך לאילת, ביום רביעי בערב. אז טוב, אז אני לא אעלה מלא סרטונים, אני פשוט אנסה כמה שיותר לעלות לפני שאני אלך. אז כן, זה משחק ראשון ואחרון, כי המשחק הזה לוקח יותר מכמה דקות. מה אתם עושים?
אוי לא, אוי לא, אוי לא. מקום ראשון, יש! אל תעקפו אותי, בבקשה, לא! אבל זה היה קו הסיום! לא! שיט! אוקיי, אני נמצא להם רק 5 דקות, אז אפשר להמשיך. 3 כוכבים. כן. פיום, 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 פיום. טוב, אז אני מצלם ב-12 בבוקר. זה כיף. מה אני אעשה? איזה מרוץ אני אעשה? מרוץ חדש, מרוץ ישן, מרוץ עם מכונית הכי חרא בעולם? אני לא יודע. מה זה? תכף יש לי מספיק כסף, אבל אני לא רוצה לקנות את המכונית הזאת, אני רוצה את זאת. אז כן, איזה מרוץ נעשה? נלך על קלאסיק? לא, אני מעדיף את המרוץ הזה. לא! איך! לא סובל את המכונית הזאת. תמותי. זאת מכונית טובה כי אני לא יכול לבחור את המכונית שהייתה לי מקודם. בלתי אפשרי. אז בחרתי את המכונית הכי מהירה שלי עד עכשיו. חוץ מהמכונית שבחרתי מקודם. שהיה חייבים לנסוע איתה. שזן! יואו! איזה פוקס! תודה רבה לאיש שעשה את זה והעיף את המכונית מהדרך שלי. לא עוד מכונית שלא קשורה למשחק, קופי מפה. אוקיי, אובי. למזלי הכוכנה שלי יש פה רק קלאפ אחד. איזה כיף. וגם למזל המכונית שלי, כי היא לא עד כדי כך מהירה. אז אם היא לא עד כדי כך מהירה, אז תחשבו מה המכוניות האחרות שלי. חוץ מהשחורה והצהובה הזאת, שלא צהובה, פשוט... פרק לא מוצלח, מה שאני יכול להגיד, בשביל 2016. תמות, נו מה? מה זה המכונית האיטית הזאת? יואו! אולי אני אעשה פרס פרסון להיות קל יותר. באמת זה קל, באמת קל. שיט! שזיים! רמפה! שזבייק! שזבוגה! תמו! אש! אש! שפגבה! עמוד! באמת! סוג של מקום עומד להיות שלישי. באמת זה לא עומד, אני תכף אעבור מקום. אם אני מקום רביעי, שזה מקום בכלל לא טוב, לא מתאים למה שאני תמיד עושה. תמיד אני עושה מקום ראשון או שני. אז חייב להתעלות על עצמי, אני לא יכול לעשות את זה. מתנות של סנטה קלאוס. מה זה? הם עברו פשוט מול העיניים שלי. עכשיו יהיה... אוי לא, אוי לא, אוי לא. נראה לי המרוץ הזה הולך הפוך. יש מרוץ שהוא בדיוק הולך הפוך מזה. כמו המכונית שלי שלך כרגע. אבל מה קורה למכונית הזאת? אוקיי, בסדר. יואו, מה זה היה? פשוט התהפכה לי. מקום שישי. אני לא אוהב לתת מקומות כאלה. אני לא אקבל כוכב אחד, ואני מבטיח את זה. ואם אני אקבל 3 כוכבים, זה כי המשחק הזה דפוק. פאק! קיש! לא סובל אתכם! פישטה קישטה! תסתכלו במינימה! צד... נו... בצד שמאל, עכשיו יש חץ עליה. ותסתכלו איפה אנשים ואיפה אני לא רואה אפילו איש. אני רואה מישהו, אבל מה זה? פיניש ליים, הנה פיניש ליים נראה לי.
אני לא כל כך רואה. הנה הפיניש ליין, כן. פיניש ליין! ניצחתי. זה לא הפיניש ליין, אוקיי. זה לא היה פיניש ליין, חברים. אני מפחד, מה זה כאילו, מה? למה יש את זה? טוב, אני עומד לעקוף פה מישהו ואני רוצה מאוד לעקוף פה מישהו ואני לא סובל את המישהו הזה. כמובן. אוקיי, חנת אוטובוס מתה. הנה הפיניש ליין! אני לא אתן לכם! אני כן אתן לכם! רק שישי! לא סובל! תדע! בבקשה, ידעתי שאני לא אקבל כוכב. טוב, אז נראה לי שפה נסיים את הסרטון שלנו. מה זה היה? גם חרדה בפחד. אוקיי. מה זה? נקרא המשחק? אוקיי. אז תודה רבה שצפיתם! לייק, סאבסקרייב, האוטו מתחיל עכשיו, ויאללה ביי!